בוקר טוב. אנחנו חזים, עוד פעם אין עמודים פה. אנחנו חזים, כלומר, איפה שהפסקנו את מושץ. אנחנו בסוף הפסקה, וכן בסדר, לפני שהם מתחילים, אמנם כיוון שהפסוק ועבדתם, אבל אנחנו נמצאים בסוף הפסקה הקודמת. כן, אני לא ראיתי אתמול, כשלמדנו, תראיתי, למה נכנסים עכשיו, כן? מה נכנסים פה? בעצם, כשאנחנו אמרנו, בפסקה הקודמת, בעמוד הקודמת, ויש לומר, זאת אומרת, רגע, באמת יהיה רגע נאות לתת חזרה קצרה על המאמר. הרב מדבר פה על הפסוק, וזה תהיה משקלה והכרה בצריך את מספר המלך המלא, וכל זה בא, אפשר לכתוב, ועבדתם את השם אלוקיכם. וכאן הרב נכנס לעניין של הוידה, מה זה עבודה, לעבוד את השם. לעבוד את השם, אז גם, מה עבודה, עד איפה עבודה יכולה להגיע? לאיפה עבודה יכולה להגיע? מה זאת אומרת, אתה עובד אותו, אז הוא צריך אותך. הוא צריך אותך, איך אתה יכול להגיד רק כזה שהוא צריך אותך? אנחנו לא שואלים מצד השאלות הפילוסופית שיהיה בנבר, רק מצד מה עם אורך חזר, מצד מה עם אורך חזר, יש מקומות שכתוב שהוא צריך, יש מקומות שהוא לא צריך, יש פסוקים כאלה, יש פסוקים כאלה. אם צדקת מה תיתן לו רבו פשח, מה תעשה לו? מצד שני כתוב לא, ששויים זה לעניין. יש את השם, הנגמה. אז את המאמר חזל הזה הוא לא מביא. את המאמר חזל הזה ואת הפסוק הזה הוא לא מביא. אבל הוא מביא איתה, הוא מביא ש... ואתה יגדל נקוח עדנה, כלומר על ידכם נהיה תגובה בי, הוא מידה גיסר, כתוב שמה אכפת לו לקדוש ברוך הוא, אם שוחטים מהצוואר או מהעורף, וזה כרבן מסבריאס, זו בריאות הכל, זה רק בשבילכם חבר'ה, שיש לי יותר נחמדים. אז אם אלה, אנחנו מביא יתרון ראשון. פתרון ראשון הוא פתרון של רמיר בן גבי, בספר עבודת הקידש, אומר, יש לי פשוט הכל נכון, זה נכון וזה נכון. הוא צודק, וגם רמיר בן גבי צודק. שמה? שיש שתי מדרגות, יש שתי גלים. מצד הדור אינסוף, הממלא כל מיני, מצד הדור אינסוף, פישו בגלומת צילס. מצד הדור לסוף שיש בו ניסים הסמוקים לזולתים, ושם הוידה נוגעת. יש זולת, יש זולת, אז יש שיחס. כן, אבל נכנס פה, זבור לחדר, אז זה מורגש איפשהו באחוזי החמצן, או בתשומת הלב שזה נותן ממני. יש יחס כבר. ויש את הדרגה של עתיק, בדרגה של עתיק אין שום נגיעה, שם אם צדקת מה תיתן לו, ומאיך פסלי וכו'. זה מנה התירוץ הראשון, זה מה שהוא הביא. אז פה בויש לימה, בפסקה לפני ויש לימה, הרבה הקשב על רגע, בוא נקרא את הפסוק עוד פעם, כלומר, זה כל טוב ויפה, אם אתה תקרא, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברש לחמך ומימך. עד שם הכל טוב. כן? עד שם הכל טוב. אבל אם אתה מוסיף, והסירותי מחלה מקרבך, אז שם מתחיל עניין נוסף. פה אתה רואה שיש לך שהשלישי מדבר, פתאום יש לו נכחות. כלומר, הוא מסביר פה ככה, יש השם אלוקיכם, ועבדתם את השם אלוקיכם, את מי אתם עובדים? את הוואי אלוקיכם. את אותו הוואי אלוקיכם, את הדרגה הזאת שיכולה להתלבש, אם אני רוצה לדבר איתו בכל רם, מרגיש. אפשר כשאני מבואי. אפשר לשתות כוס קפה.
עם, עם, עם פרצוף של מסירות נפש, למה שאני אומר את זה. איך מצליחים את הדין התנועה? אז הוא אומר ככה, תפק נווה אלוקיכם, יש את המדרגה, איך שאור אינסוף מתפוחד. ואז אומר ככה, יש, ועבדתם את הווה אלוקיכם. הווה אלוקיכם, זה לא כתוב, ועבדתם אותי, ולא כתוב שמשה רבינו אומר, ויאמר משה, ועבדתם אותו, וזה מישהו אחר אומר, ועבדתם את הווי אלוקיכם. כל התורה כתוב, וידבר השם אל משה, אומר, לא כתוב, ודבר אליו, ולא כתוב, והוא דיבר אליי, אלא כתוב, וידבר מישהו עומד מהצד, הסופר היודע הכל, עומד בצד, ואומר מה כולם מרגישים, ויאמר השם אל ליבו, ויאמר משה אל ליבו, ו... סביבי בשמי הצד עומד ומסתכל, מי זה? זה עצמוס מוס. אז מי שלמה שאתה אומר, ואתם את הווי לוקחת, בסדר, כל העניין של הווי, הווי דה, אתם עובדים, את הווי לוקחת, את המדרגה התחתונה יותר. והוא יברך את לחמכם ומיניכם. אבל אחרי שומע, וסרתי מחלה מקרבך, אני, מי אומר את זה? השליש המדבר. התמות אומרות, זאת אומרת, שהווידה גם נוגעת לו, שאם אתם עובדים, אז הוא מסיר. אז כן נוגע לו, הוא גם נכנס לתוך המשחק הזה, לכל העסק הזה, לתוך השפיל הזה. וכאן, וזה מה שהוא הציג בפסקה הקודמת, לפני ויש לימה. ויש לימה, הרי בו אומר, כן, הווידה נוגעת גם לאטמוס מוס. דבר ראשון, עצם זה, זה מציא מאיתנו הנחת רווחה. קדוש ברוך הוא לא שלח אותנו לפקידים, ולו יהי זה הוויה או אלוקיכם. הוא לא שלח אותנו לאף אחד, זה לא איך שהוא מתלבש, איך שהוא בא, איך שזה, זה, האור המצומצם, הנוגע, זה נוגע לא או או. כן? זה כבר נותן חיות אחרת לגמרי בעבודת השם. אתה יודע שאני מחובר, מוזמן בקדוש ברוך. אני אסדר את זה, עכשיו, אז הוא אומר, וכך אני נותן חילוק, אנחנו עדיין לא ירדנו לעומקו, ואני התלבטתי קצת בכל העניין, כן? הוא אומר, אבל יש התלבטות של המרצים, כן? וזה היחלי. הוא אמר ככה, יש בעבד את הפרטים של העניין, ויש שיהיה השתנות. שיהיה בירור, בירור העולמות. אז יש את הפרטים, אך, שחטת מהאור, שחטת מה... זה, כל זה, זה, זה משחקים שהקדוש ברוך הוא נתן לעולם לעשות, זה נורא חשוב, זה נורא חשוב, אבל בעצם זה, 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 זה דברים שנוגע באמת כפי ש... זה, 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 זה לא איך פסלי באמת. מה שאיך פסלי באמת, זה, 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 זה העניין של התוצאות של העבודה. תוצאות העבודה. זה הוא אמר בפסקולת הזאת, כן? בפסקולת קטנה הזאת, את זה הוא אמר. כאן הוא אומר, והנה. פנטריטי, זה עניין חדש, לא עניין חדש, כן חדש, לא חדש, ופתאום הוא מגיע לעניין של הווידה, והווידה זה עבודת עבד, כן, זה עבודת עבד, אבל בוא, אני, בוא נסיים קודם את הפסקה. כן, לא, לא, לא נקרא אותה ב, לא נקרא את כל הפסקה הזאת, רק, אני מדבר, כאילו, מה זה עבודה? מה זה עבודת עבד? שמעתי. במה עבד נמדד? עבד לא נמדד בכוונות. בנים יכולים להתנדד בכוונות טובות, כן? ובסוף הוא שבר את הווזה, אבל איזה מודק, הוא התכוון טוב. כן, זה... אבל... זה שעשית, כל עשית. הוא במימוש הרצון של האדון. ואז אומר, הרבה, כן, בעובד הוא נשאר, ולא מדברים פה על, לא מדברים פה על עבד נאמן, עבד פשוט, עבד כזה שהוא נשאר, אב דבס קיירה, ניח אלאו, אין, הוא, עבדים אין להם, אין להם ייחס בכלל, אין, אתה לא יודע מאיפה הדבר הזה הגיע, זה כמו, חתול רחוב. זה סוסים, עוד יש, אני זוכר,
לאריק היה סוסה שהוא קיבל משבט בדואי, עוד לפני הזמן של החקירות, וקיבלת מה לא קיבלת, כן? שהוא קיבל משבט בדואי הסוסה עזיזה, והיא הייתה עם ספר ייחוס עד לרבותיו של שלמה המלך, אתה מבין? זה לא עבד. הוא עדיד. ספר ייחוס עד לרבותיו של שלמה המלך. אבל כן אוכלו. בכללות החיים, קודם תעשה. מה יש סביר נשמע כזה? קודם תעשה, קודם, לפני הרגשות, לפני הקדוש ברוך הוא יהיה לו מה שהוא רוצה פה וזה, אתה קודם תעשה. אחרי שאתה תעשה, אז אתה תזדקף, ואחרי זה תזרו, ותהיה יהודי יפה, וידי טוב, כל תצא למפצועים. ומה יהיה? אבל אני בעצמי, אבל אני שלחתי תפילין, אתה דבר שם תצא למפצועים. ואחרי זה דבר שני, אתה דבר ראשון תניע תפילין, כן? גם אתה דבר ראשון, כמה בוטל. אז הכל של ראשונים בעצם, כן? כל זה ראשונים. זה ראשון, ועכשיו ראשון, ועכשיו בעזרת השם, אולי שאתה לפנות ערב, אולי תהיה גם בן אדם, כן? אולי כבר, גם יהיה לך את כל העניינים כולם. וכן, זה בסדר הפרטי, זה בסדר, בכללות החיים. בכללות החיים. זה לא רק ביום, זה בכללות החיים גם ב... זה בכל חיים. זה בכל חיים, ועכשיו זה גם ביום בכל פרטי, כן? אומר פה, שאתה לא עושה את עבודה בכל יום ומאום, שהתחלת עבודת היום היא בעמידת מודען, וכן הוא בעבודת התפולה, התחלה הוא לא ידעו להבן, זה למה זה במאמר הקודם, הוא רואה שרשור של מאמרים מופלא, ממש, זה כן, הייתי אומר שממש הרבה מוליך אותנו יד ביד ללמוד את המאמרים, זה דבר שנכון, שעוד לפני התבונן, תפסוק לזימרי, שלפני התבונן זה ברכות קריאת שמע, קריאת שמע, ושמעני עשרה, שולחן כיסא, הכל יחד. הוא אומר, אוי דו להווי, בחינה התודעה, שזוהי העבודה בדרך קבול הסעידה, אז כמה זה ההודעה פה? איזה מה ההודעה? זה לא תודה רבה. זה הודעה, מעיד לך חכם לרב מאיר, אתה מתבטל, אבל זה ביטול במדרגות התחתונות שלו, זה ביטול במדרגה כזאת, שאתה זה ממה, מה אתה עוד לא יודע שום דבר, את לא הרגשת כלום, לא התבוננת כלום, לא התחככת עם המלאכים. יוסף, אז עד כאן, ועכשיו בא אומר ברבה, שימו לב, אמנם, כיוון שהפסוק ועבדתם את הווי לוקחם קי, גם על עניין התפילה, כן, אל תשכח, כן, כל הסיפור הזה של זהו, כל הסיפור הזה, של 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 הרמב״ם שהרמב״ם לומד מהפסוק ועבדתם לומד תפילה ולומד תפילה דאורייתא שיש ציווי בדאורייתא להתפלל זאת אומרת את הפסוק הזה בוא תיקח אותו לפני יותר מזה אפילו יותר מזה ואתה רואה את זה מה שאני אומר עכשיו בסוגריים הקטנות האלה גם בעבדת התפילה הפסוק הזה, היי על עבודת התפילה. הוא נסוף על עבודת התפילה. טוב, בסדר, גם על עבודת התפילה. בסדר, נתפשר. הסברים הקודמים שלנו, זה קצרים. זה תוספים, אבל בפשטות תיקח רמב״ם. עכשיו, בוא נראה, לאיפה הרב הולך? לאיפה הרב הולך? הרי בעצם... הוא לוקח את הווידה ומביר אותו ממקום אחד למקום שני. אתה רוצה להבין, ואני חוזר כאילו למה שדיבר, אנחנו אמרנו, רגע, אז מה, הוא מסביר עניין חדש, עוד מדרגה, עוד, לא, עכשיו בונה, גם יש לו אימא לזה. עכשיו, יש לי בונה, אתה יש להם. אני אומר שאיפס לו מאיזו נקודה, איפס לו מאיזו נקודה, רגע ליסודות הנושא. מה, אנחנו מדברים על עבודה, עבדה, כן? אנחנו מדברים על עבדה. בוא נגדיר מה זה עבדה.
בואו נגדיר מה זה אביידה. בשביל להגדיר מה זה אביידה, הרבה בא וממצמץ פה את האביידה המקובלת. מה זה אביידה המקובלת? אביידה המקובלת, אתה רואה פרגולס. יש קרים שוק כזה, זהו, נרתם, וכבלסי, זה, ו... זה כל מורשת החסידות שלנו. ואיזה ונשמע אמרו כך עוד, וזה כל דבויים ומשבועות, כן. זה כל המורשת שלנו, זה מין עבודה מתוך קבלת עול ויראת שמיים. וזה נכון, אי אפשר לא לבטל את זה. אמרו, רגע, בואו נקפל את הכל. בואו נחזור, אתה יודע מה זה אביידה? אביידה זה בכלל תפילה. אמרו תפילה, לא יודע נקודה של תפילה, אבל נתראה בכמו לסייל, לא דובר. הנה הנקודה שם בכלל, כפי שהוא עוד רגע יגיד, לפולחנה כפולחנה, דרכים אותה. התפילה בכלל, מה זה עניין? זה עניין של אהבה, תפוס. לא, בואו נעשה את זה. הוא עושה פה משהו, אבל כזה. כל מה שדיברנו בסרט הזה יפה, וטוב ונכון, והשאלות שאלות חזקות מאוד, במקום שאתה מגדיר עניין של ועבדת, בעניין של עירה. אבל אם אנחנו נגדיר את הכל בעניין של ועבדת, אני פה, ואם נראה מה ועבדנו, להנחתה באומנום. ההנחתה היא באומנום. באומנום וכולו. כלומר, עכשיו בואו נראה מה הוא עושה. ויפה לראות פה את המהלך בעניין. אז בואו עכשיו נתחיל לקרוא אותם. כיוון שהפסוק בא ולותם את הבא אלוקי חנקאי, אני מוצאת לך. כן. איפה הוא אומר לי? אין לה. הוא צריך שאלה לך. מה זה? הפעם הם כיוון שהפסוק... אין הרמקול, אבא. שהרמקול יהיה יותר מסודר. יותר מסודר, אני מסווק אותו. יותר לכיוונך, בהצלחה, כן. בגלל, זה מתחיל להיות כמו בישיבה, כמו התמונה של חיים אשכנזי עם הטילון, כזה, בית משיח, אתה זוכר את התמונה הזאת? בבית משה החיים אשכנזי עומד עם טילון כזה, עם מיקרופון. תסדר לי כמו של חיים אשכנזי עם הטילון כזה. ככה בישיבה הזאת. אז אתה יודע, מתמקדים לזה. אז לפעמים בודקים לכם השן על התחספוס שלה. מה שבלה. אולי, כיוון שהפסוק ועבדת בטובה אלוקיכם כך, עניין התפילה, עצמה עניין התפילה, עצמה עניין התפילה, עצמה עניין התפילה, כשיחפש בעולם במצווה תעשה להתפלל חום, ושאני בא ועבדת בטובה אלוקיכם, מפי השמירה למדנו שעבודה הזו תפילה, מפי השמועה, כשהרם אומר, מה, אתה יודע מה זה מפי השמועה? מה? זה מסורת מיד. שנים, מפי השמוע שלו, מפי השמוע, לא שמעת מהשכנה שלו. זה מפי השמוע, זה פירוש ממשי, זה פירוש חי, שמתקיים בבני ישראל מיום המילת הפסוקים, שנאמר, ולעובדת כל הבנחים, פעמים עוד רק רולים, נוראה אם בין עבודה שבלה, זכימה. עבדתם בכל לבבכם, נכון? ועבדתם את הטובה אלוקיכם, כתבו לעובדו בכל לבבכם. על מה מדברים פה בפסוק? על מה מדברים? זו תפילה, עבודה שבלב זו תפילה. מובן שבזה נכלל. נוסף לעבודה מהירה, כן? נוסף לעבודה. מה מדברים? מה שאנחנו שלא אמרנו? וזה מה... אני מגיע לתפס לנקודה, מה? גם
עניין העבודה מאהבה, שזהו עניין התפילה, לפנה כפולחנה דרחימותה. ועניין בזה. ואם פעולת התפילה היא הן בנפש אלוקית והן בנפש הבאמית. כי תפילה הוא מלשון תופל, שעניין החיבור, התופל כלי חרס, כן? שזה עניינו, שזה דיבוק. שהוא עניין החיבור, שעל ידה נעשית התחברות נפש אלוקית עם שורשה ומקורה. ועוד עניין בתפילה, שעל ידה נעשה בירור וזיכוך נפש הבאמית. והעלאת הניצוצות בגופו וחלקו בעולם. ובאת עניינים אל, הם בעבודה באהבה דווקא. זה רק בתפילה כזאת שמאהבה, זאת אומרת. יש לנו שני פרטים פה בעניין של התפילה. הם אין לי לב של כיס ולב של באמצע. כולם מרוויחים בתפילה. הנה. מסרון יריב. כולם מרוויחים בתפילה. זאת אומרת, אומר ככה, יש בנפש נקיס, היא נדבקת במקורה. שלחת את הילד לשוק, ואתה מקלף אותו הביתה, מעלה אותו הביתה. מושך את הנפש נקיס, והיא עולה, והיא נסולו מוצבר אותו. זה גם נפש שבאמת, אבל נפש נקיס. נפש נקיס עולה, הוא טפס ומתקללת. מתקללת בשורשה, היא הולכת ונאספת ומתקרבת, וכי התקרבות הניצוץ אל האבוקה, לאט לאט, הניצוץ יותר מהיר ויותר מהיר ויותר מהיר. היא כמה שיותר מתרחקת, היא יותר כזה, נהיית עוממת. ואין הנפש שלי כיס, בנפש הבאמיס, הנפש הבאמיס אומר פה הרבה, הוא אומר פה הרבה, ועוד עניין בתפילה, שעל ידה נעשה בירור וזיכוך נפש הבאמית. אתה לא תחליט, כי אתה לא יכול להסתכן, אתה לא יודע מה בסוף יהיה פה. לא, זה נראה שזה הולך על זה, מכיוון שהוא אמר פה שזה התוצאות, התוצרים, הבירור. כן, בירור וזיכוך של נפש הבאמית. אנחנו למדנו במאמר הקודם, שבשולחן נעשה עניין של, של, של חקיקה מבפנים ומבחוץ ומבפנים. דבר ראשון, לאט לאט. זה כמו שאתה לוקח, לפני שאתה עולה על סוס, לרכב אחר, עליו, אינטרו, עזיזה מופיע עוד פעם. למוטיבים, מוטיבים. לפני שאתה עולה על הסוס, לרכב, אתה קודם נותן לו מלח, ללחש מלח. אחרי זה שם לו ככה, נותן לו כזה, לאט לאט מרגיל אותו, והוא מבין שאתה לא נמר שבא, שבא לצוד אותו. ואז בסוף עולה עליו. לב שבא, מסקודם באים, מסבירים לה, פותח את ידך, הוא מסביר לכל לך רצון. מה אתה רוצה, גלידה? מי המציא את הגלידה, הקדוש ברוך הוא? אתה בא לאט לאט, ומלטף את הלב שבא, ומלטף אותה ב... בכיוון הנכון, כל הפסוקים של פסוק הזה ימרה, ואחרי שזה בא ואומר לה, איך שהשורש של הבטל, כן, המלוך עם חי סקיד, יש איך שהם בטלים לליכוס, לאט לאט אתה מתקדם, ואתה בעצם מרומם ומנתק קודם, פורם את הנפש הבאמיס מהדבקות שלה לציורים, לציורים הרעים שלה, ולאט מגיעים למקום כזה, שאפשר, שהנפש הבאמיס הופכת להיות, להיות סוס לעניין, היא הופכת באמת להיות לרכב עליו ולהתעלות וזה, וגם שאני יודע נעשה בירור וזיכוך נפש הבאמיס והעלאת הניצוצות בגופו וחלקו בעולם. יש ככה מוזמן, שבעצם בתפילה כל הבירורים, בתניה כותב שם, נגיד, שהוא למד והתפלל בכוח, בכוח אכילה הזו. מה הפירוש? זה לא רק, הוא למד והתפלל בכוח אכילה זו. כן. ויש משהו יותר עמוק, שהתפילה היא שמעלה, זה לא סימן, זה לא רק סימן שהיה פה בירור, אלא בעצם התפילה זה סוג של תחנה מרכזית כזאת, כן? התפילה היא סוג של תחנה מרכזית כזאת, שהכל נאסס,
ובתפילה הוא משוגע, הוא משוגע, הוא משוגע למעלה. כל הדברים האלה, כל הדברים, עכשיו, מה זה חלק בעולם? זה כל הכיפס פריגה שאני התעסקתי, אני התעסקתי עד הרגע. זה יום שקוס קפה, זה הכיסא, זה העוד. זה מברשת שיניים, כן, ומצד אהבת ישראל. זה עוד עניין, כן, זה נוח למרקיד ומתפילה, כן. אבל זה אוסף את כל הקליפות, את כל מה שהיה לי מגע איתו, כל עניין של, כל דבר ועניין, הוא בעצם, הוא מתענה על ידי התפילה, את התפילה הזה זה מין סוג כזה של, כזה שבו עולים, עולים הדברים למעלה. אבל רבי, הוא בקניינים אלו, הם בעבודה ואהבה דווקא. כזה חייב להיות עם איזשהו אהבה, עם גורם אהבתי. רק עם ביזקאי ועירת שמיים פנימית עמוקה ביותר, אי אפשר לפעול את הדברים האלה. צריך משהו, איזה... עכשיו הרבה שבי יתחיל להסביר את זה. כפי שבעזרת השם נלמד מחר. לאט, מפה מתחיל, מפה זה מתחיל, כן? מפה זה מתחיל. עכשיו, עד לאיפה זה יידרדר, אני לא יודע, כן? לא נראה עד לאיפה. כן, כן, יש פנצ'ים, זה פנצ'ים. בית העניינים, הנה. רגע, אני מחבר את ה... את ה... הנה. יפה? יש.